והמבט בעיניה של אמא שמלטפת ברוך את בנה בשינה. בסוף זה צחקוקי הילדים, זה החופש לרוץ, לשוטט, לאהוב, אלו המילים המלטפות, זה החום והחמלה. בסוף זה השוק ביום שישי, לקנות עם אבא מצרכים שיספיקו לכולם. בסוף זו תפילה של יום שישי בבית הכנסת בשכונה שנותנת נחמה. זה הפחד בעיניה של אמא שמחזיקה חזק לפני שנמעט. בסוף זה הגוף שמספר הכל מול מציאות שמשתנה, שרק לא ליפול. איפה המילים המלטפות? איפה החום והחמלה? בסוף זה השוק ביום שישי, לקנות עם אבא מצרכים שיספיקו לכולם. בסוף זו תפילה של יום שישי בבית הכנסת בשכונה שנותנת נחמה. זה המבט בעיניה של אמא שמלטפת ברוך את בנה בשינה. בסוף זה השוק ביום שישי, לקנות עם אבא מצרכים שיספיקו לכולם. בסוף זו תפילה של יום בבית הכנסת בשכונה